ונעבור ליום המעשים הטובים שמצוין היום, ובמסגרת המאגר הלאומי לתורמי מח עצם של עמותת עזר מציון, התקיים מרתון פגישות בין תורמים לאנשים שהצילו את חייהם. בואו נראה. אתה הצלת אותי, בזכותך אני פה, יש לי שתי בנות, בעל מקסים וחמישה נכדים, ובזכותך. שלום אופק עוזאל ורוחמה ביטון. שלום, שלום, שלום. ערב נעים. ראינו את הפגישה המרגשת ביניכם. רוחמה, את בטח עדיין מתרגשת. מאוד, מאוד, מאוד. לראות את הבחור שהציל את חיי, זה לא כל כך ברור מאליו. הוא הציל את חיי, ובזכותו אני פה, עם המשפחה, ונולדו לי עוד נכדים. וואו, כל כך מרגש לשמוע אותך. ואופק, אתה מצליח להבין את המשמעויות העצומות של מה שעשית? קשה להבין, אפשר להרגיש, וההבנה תגיע, אני חושב, עם הזמן. זה הדרך שהיא תחלחל, אבל ההתרגשות מתחילה. כן, ותספר לנו על הרגע שבו בכלל חשבת לתרום מח עצם. איך זה קרה? אני קיבלתי בצבא את האפשרות להיבדק כתואם פוטנציאלי, וקיבלתי אחר כך גם את ההודעה שיש התאמה ויש לי את יש הזדמנות באמת לממש את היכולת הזאת. וברגע שהבנתי שיש התאמה, אז זה היה הרגע שהחלטתי, שכן, שזה אפילו, זה הייתה מין החלטה שפשוט הגיעה כמעשה עם מעט מאוד שאלות והרבה מאוד תחושות לתת, פשוט לעשות. כן, רוחמה, כשסיפרו לך שבאמת נמצאה לך תרומה, מה חשבת? חשבת מי הגיע? מי למשל עומד מאחוריה? אולי אפילו לפגוש אותו? אני, מאותו רגע שאמרו לי, הייתי סקרנית לדעת איך הוא נראה, מי הוא, מה הוא, בן כמה הוא. היה לי מאוד חשוב. וכל יום, כל יום אני אמרתי, זה לא ברור מאליו. הוא בחור, סך הכל הוא בן 24. והוא חשב שהוא בא לראות שהוא תרם לבחורה מאוד מאוד צעירה, והוא פתאום רואה אותי שאני סבתא בת 59. היה רגע שלקח לי להבין עם העיניים, לחפש מי זו, איפה היא. הוא לא אח, הוא לא משפחה, הוא זר, הוא פשוט זר. והוא הציל את חיי. איזה יופי, איזה מדהים. וככה, רוחמה, באמת, כשאת ליד אופק, אני מניחה שאת פשוט אסירת תודה לו. אסירת תודה? יש לי שתי בנות ועוד בן אחד. עוד בן אחד יש לי. הוא יהיה חלק מחיינו, מחיי משפחתנו. יש לי שתי בנות מדהימות, ובעל מקסים, וחמישה נכדים. ופשוט... כן, אז פשוט זכיתם גם במעשה טוב, בהצלת חיים ובמשפחה חדשה, רוחמה ואופק, תודה רבה לשניכם. נכון, נכון. תודה, תודה רבה.